סבב ההתייעצויות בבית הנשיא. נציגי המפלגות החלו להגיע לפגישות עם הרצוג, בסיומן צפוי הנשיא להטיל את הרכבת הממשלה על נתניהו. התקדמות במסע ומתן הקואליציוני. נתניהו נוטה להכנסת פסקת ההתגברות להסכמים הקואליציוניים, הכוונה לחתום ולהקים את הממשלה כבר בשבוע הבא. בחירות האמצע בארצות הברית. למרות הסקרים המוקדמים, מרוץ צמוד בין המפלגות בסנאט, יתרון קטן מהצפוי לרפובליקנים בבית הנבחרים. שלום לכם וערב טוב, אנחנו עם תא הכתבים והמוסף היומי של יום רביעי. נציגי המפלגות החלו בסבב ההתייעצויות בבית הנשיא, שבסיומו תוטל ככל הנראה הרכבת הממשלה לבנימין נתניהו. מיד נעביר כאן בשידור ישיר את הפגישה עם נציגי סיעת ש"ס. נהיה גם עם כל העדכונים מספירת הקולות בבחירות האמצע בארצות הברית, שמסתמנות כרגע כהפתעה לטובה מבחינת הדמוקרטים. אבל תחילה אנחנו עוברים בשידור חי לבית הנשיא, שם נמצא כתבנו נדב אלימלך. שלום נדב. שלום יובל, ערב טוב. כן, אנחנו כאן בבית הנשיא, וממש לפני דקה נכנסו נציגי סיעת ש"ס אל חדרו של נשיא המדינה יצחק הרצוג כדי להמליץ על בנימין נתניהו. חבר הכנסת בנימין נתניהו הוא המועמד שלהם להרכבת הממשלה. למעשה הם הנציגים האחרונים של המפלגה האחרונה הערב הזה, ואת הערב הזה יובל אנחנו נסיים עם 43 ממליצים על בנימין נתניהו. הליכוד עם 32 ו-11 לש"ס. יש עתיד, שהיו כאן מוקדם יותר הערב, המליצו על יאיר לפיד עם 24 מנדטים. המחנה הממלכתי בחרו שלא להמליץ על אף אחד. אמרה כאן השרה פנינה תמנו שטה, חברת המחנה הממלכתי, אנחנו רואים את התוצאות, אין כאן מה לשחק בנדמה לי, אין על מי להמליץ, זה דבר מיותר. צריך לומר, יובל, ש"ס, כאמור, מפלגה האחרונה שמגיעים לכאן, מגיעה לכאן, מחר, יום ארוך מאוד של יתר נציגי המפלגות שנבחרו לכנסת 25 שיגיעו לכאן לנשיא המדינה להמליץ. ביום שישי סבב ההתייעצויות יגיע לסיומו עם מפלגת חדש תעל והעבודה שנציגיהן יגיעו לכאן לנשיא ביום ראשון הקרוב. מיד לאחר סוף השבוע אמר נשיא המדינה הרצוג שהוא יטיל את מלאכת הרכבת הממשלה כצפוי וככל הנראה. כן, זה יהיה בנימין נתניהו, כאמור עם רוב המנדטים, 64 מנדטים לא יהיו ו-28 ללפיד, כאשר כמו שאמרנו המחנה הממלכתי מתנגדים, לא ממליץ על אף אחד. ישראל ביתנו וחדשתל גם לא ימליצו על אף אחד. בוא נשמע את הדברים שקורה ממש עכשיו בחדר נשיא המדינה. הנה. מדינת ישראל לשמירה על זהותה היהודית של מדינת ישראל, מלחמה ביוקר המחיה, והגוש הזה שהוא היה מאוחד באופוזיציה והוא ברוך השם גם מאוחד היום בקואליציה, רוצים להקים ולהביא את מדינת ישראל להישגים גדולים מאוד. אז בואו נאפשר גם לחברים היקרים שאני מכיר את כולם ומוכיר אותם. דווקא נושא היוקר המחיה, בבקשה. אתם מאוד הבלטתם את זה גם במערכת הבחירות. וזה נושא לא פשוט, כי בסוף אתם יודעים שחלק מזה אלה תהליכים שהם נובעים מכמה וכמה התפתחויות גיאו-אסטרטגיות. המלחמה באוקראינה, העלאת הריבית, הפוסט קוביד, התקופה שאחרי הקורונה, אפילו עלייה בביקושים בתוך הארץ שנובעת מרצון מהרבה אנשים שרוצים לשפר דיור, מעלייה מכל מיני רכישות על ידי אנשים מהתפוצות. בבקשה, סגן השר יואב בן צור. לשעבר, מה אתה, אני כן, נו, אתה יודע, אני זוכר אותך כסגן שר הפנים, עבדנו לא מעט, נכון. חבר הכנסת יואב בן צור, נכון. תודה רבה. בבקשה. כן, אני זוכר, זה נכון. פעם סגן שר, אתה יודע. כן, זה מה שקורה כרגע בשידור חי מבית הנשיא. סיעת ש"ס היא הסיעה האחרונה שתנעל את סבב ההתייעצויות אצל נשיא המדינה. תודה רבה לך, נדב אלימלך, כתבנו שנמצא שם ומעביר לנו את הדברים בשידור חי. עכשיו אנחנו רוצים להתעדכן בהתפתחויות הפוליטיות האחרונות. שלום ליובל שגב, הכתב הפוליטי של גלי צהל. שלום יובל, ערב טוב. אז אתה יודע, רגע חזרנו מבית הנשיא, ש"ס נועלת את סבב ההתייעצויות היומי, אבל אפשר לומר, יובל שגב, שכל ההליך הזה הוא בעיקר הליך סמלי פרוצדורלי, כי במקביל, בנימין נתניהו מקיים כבר מסע ומתן רשמי עם צוותי המסע ומתן, נפגש גם עם סמוטריץ', גם עם גפני ונציגי המפלגות האחרות, ולפחות לפי הדיווחים יש התקדמות משמעותית
בדרך להרכבת ממשלה. נכון, נתניהו יודע בדיוק כמונו שלא תהיה איזה הפתעה או דרמה הפעם בבית הנשיא, ולכן הוא מתקדם עם ההליך, הוא יודע שהוא יקבל את המנדט, זה כנראה כאמור ביום ראשון, אחרי עוד יומיים של התייעצויות מחר ומחרתיים בבית הנשיא, ולכן הוא כבר מתקדם לכיוון הזה. כן שמענו היום על התקדמויות בשני אפיקים, בשני סוגיות שעדיין מעסיקות ועדיין נשארות במחלוקת גם בתוך גוש נתניהו המאוחד כל כך. אנחנו מדברים כמובן על סוגיית פסקת ההתגברות, נתניהו בהתחלה קצת הסתייג, אמר שאולי צריך לעשות את זה כחלק ממשהו מקיף יותר, והם כבר מתדריכים מספרים שנתניהו יסכים להכניס את זה בהסכמים הקואליציוניים, גם אם הם יהיו מצומצמים, קצרים יותר, פסקת התגברות ברוב של 61, וזה כמובן אירוע מאוד מאוד משמעותי ברמה של האיזונים והחלוקה, ואתה יודע, כן. כל מה שנוגע ביחד בין יודע, הכנסת כן. לבין המשפט. יובל, אתה בדיוק מדבר על פסקת ההתגברות, אז בוא נראה ברשותך דברים שאמר יושב ראש צוות המסע ומתן של הליכוד, חבר הכנסת יריב לוין, בדיוק בסוגיה הזאת, פסקת ההתגברות. קיבלנו מנדט ברור כדי להוביל מדיניות שהתחייבנו עליה ערב הבחירות, ויש לנו כוונה לקיים את הבטחותינו ולעמוד במנדט הזה, ולעשות את זה בצורה מושכלת ונבונה, ובצורה עד כמה שניתן שתהיה סביבה הסכמה ככל הניתן רחבה. אבל צריך בדמוקרטיה לדעת שכשיש הכרעה מצפים מנבחרי הציבור לפעול על פי המדיניות שבשמה הכרעה זו הושגה, ולא, איך אומרים, לחפש לרצות אחרים ולעשות דברים הפוכים. טוב, הם לא רוצים לעשות דברים אחרים. יובל סגב, עוד נושא שעכשיו ככה מתחילים לדבר עליו, אתה יודע, ככל שמתקדמים במסע ומתן, הנושא הפיקנטי או לא הפיקנטי החשוב, זה כמובן מספר השרים בממשלה, וכנראה בעניין הזה הממשלה החדשה לא הולכת להיות צנועה יותר מהממשלה היוצאת. כן, יובל, אתה שומע אותנו? יובל סגב? טוב, אנחנו ננסה לחדש את הקשר בהמשך. תודה רבה לך, יובל סגב, הכתב הפוליטי של גלי צהל. עכשיו אנחנו ממשיכים לארצות הברית ולדרמת הבחירות האמצע שהתקיימו שם אתמול. מספירת הקולות עד כה עולה כי המפלגה הדמוקרטית לא ספגה מפלה כפי שהעריכו הסקרים, ואולי אף דווקא עומדת לרשום איזשהו הישג יחסי. שלום לטל שניידר, הכתבת המדינית והפוליטית של זמן ישראל. אהלן, יובל, ערב טוב. טל, היית צריך גם לומר לצורך העניין, היית שנים רבות כתבת בארצות הברית, ואת מכירה טוב מאוד את הפוליטיקה האמריקאית, אז בואי ככה תעשי לנו סדר. חשבנו ששני בתי הקונגרס, שני הבתים בארצות הברית הולכים מצבא באדום, זה פחות נראה כך. נכון, הייתה ציפייה, כיוון שבכל ההיסטוריה של ארצות הברית, בעת החדשה, אפילו ברמה של 100 שנים, אחרי בחירות לנשיאות, שנתיים לאחר מכן, באופן מסורתי, הפוליטיקה עוברת לצד השני, ככה זה נהוג, רוצים להחזיק את הבית הלבן קצר, רוצים לשנות, יש אכזבה תמיד מהנשיא כזו, אתה יודע, יש ירידת ציפיות, אז מעבירים צד. וברוב המקרים ראינו שזה קרה, בית הנבחרים, שזה הבית התחתון, כמעט תמיד מקבל איזשהו רוב ככה יפה, סנאט גם עובר צד, הפעם בית הנבחרים ככל הנראה אולי יעבור מושב או שניים, שזה ממש ממש מעט, אפילו קצת משפיל, למרות שפלוסי תסיים ו... ייכנס יושב ראש חדש, אבל לא יהיה לו איזה רוב משמעותי. והסנאט כרגע 50-50, אם הסנאט, אנחנו כמובן עוד מחכים לתוצאות הסופיות, אבל אם הסנאט יישאר 50-50, בדיוק כמו שקרה לפני שנתיים בבחירות הכלליות, זה אומר שהוא בידיים דמוקרטיות, כי זה הכלל בארצות הברית, כשזה 50-50, סגנית הנשיא היא כל מכריע, אז זה דבר אחד, היבט אחד זה הקונגרס עצמו. ההיבט השני זה שהמון המון מועמדים שטראמפ קידם באופן אישי, מה שקוראים היום המכחישי הבחירות, אותה קבוצה של אנשים שממשיכים עכשיו לטעון אחרי שנתיים שההשתלטות על הקונגרס הייתה בסדר כי ביידן מעולם לא ניצח והבחירות זויפו, אותה קבוצה של אנשים ששוב טראמפ פרסונלית פחר אותם במו ידיו והחלטתו, הם כשלו כמעט לאורך כל המדינות, באריזונה, במישיגן, בפנסילבניה, בהמון מקומות.
אז זה אמורה להיות תבוסה אישית עבורו. אני חושבת שהוא לא, זאת אומרת, במפלגה הרפובליקנית מתחילים כבר לדבר עליו כנטל ולא נכס. אז זהו, טל, את מזכירה עכשיו את טראמפ, וכמובן המועמדים שלו שכשלו, הוא עצמו הבטיח איזושהי הצהרה דרמטית, נדמה לי, בשבוע הבא. מה, שהוא חוזר לקראת הנשיאות, לקראת הבחירות לנשיאות ארצות הברית? כן, הוא כבר שלח קודם אימייל, וצייצתי את זה בדיוק, שבו הוא מודיע שב-15 לנובמבר התוכניות כרגיל, הוא מודיע משהו גדול גדול גדול, הוא לא אומר מה הוא מודיע, אנחנו כולנו מבינים. הבעיה היא שבאמת אתה רואה גם פוקס ניוז, שזה בעצם ככה ערוץ הבית, הוא יוצא בכותרות ענקיות בימים האחרון, ביממה האחרונה, אתמול הייתה לו כותרת The Big Loser Trump, כאילו כן. טראמפ, אתה יודע, הוא הרי תמיד היה מכנה אנשים אחרים The Big Loser, היום בבוקר הם עושים כותרת ענקית, רון דה סנטיס הוא המנהיג הבא של המפלגה הרפובליקנית, באמת, וזאת אומרת... מושל פלורידה, לא? כן, הוא מושל פלורידה שניצח מאוד בגדול אתמול, ונחשב ליריב של טראמפ, ניצח בפער די גדול, אז אתה שואל את עצמך, לאן הוא הולך? הוא הולך לאיזושהי התנגשות חזיתית, שוב, בבייס של המפלגה הוא עדיין חזק, ויש להניח שאם הוא יכריז על התמודדות ויתמודד, אז הוא יזכה לאותה כמות אנשים שעדיין תומכת בו, ויכול להיות שיביס את כל המתמודדים בפריימריז נגדו. אבל אני רק יכולה להגיד לך שבמפלגה הדמוקרטית מאוד מקווים שהוא יתמודד, כי עכשיו הוכח מעל לכל ספק שהוא כבר לא, הוא לא הקינג מייקר, הוא לא מביא את התוצאות. אז כן. אז טל, מה קרה פה יותר אם אנחנו מסכמים? כי הרי חשבנו באמת שהרפובליקנים הולכים פה... לגרום בעיות קשות, צרות לדמוקרטים בבתי הקונגרס. זה יותר טראמפ שנכשל, או שביידן הפתיע לטובה, שחרש את כל רחבי ארצות הברית, ראינו אותו בהרבה מאוד כנסים, עם כל המגבלות והבעיות שלו ופליטות הפה, ואת יודעת, לפעמים שהוא לא תמיד נמצא בפוקוס. תראה, בציבור האמריקאי הנושא הכלכלי זה מספר אחת, והאינפלציה הדוהרת היא הדבר הכי משמעותי כרגע. והם כן מקדו בשבועות האחרונים, הם קצת חששו להתעסק רק עם ההפלות, והתחילו למקד יותר בנושא הכלכלי את המסרים שלהם. צריך גם להגיד, האנשים לא הצביעו על השאלה של מה שאני הרגע הצגתי, הכחשת הבחירות, ולוקחים, גנבו לי את המדינה, והדמוקרטיה בסכנה, והמבצר נופל. הם, כנראה לא, זה לא שם. שני דברים שכן היו, זה האינפלציה וההפלות. והסיפור של ההפלות, היה כנראה דרייב מטורף. אנחנו יודעים שבבחירות אמצע קדנציה אנשים בכלל לא באים להצביע, זה בחירות עם שיעור השתתפות מאוד נמוך. הפעם היה הסתערות על בעיקר על ההצבעה המוקדמת, אוקיי. שבהרבה מהמדינות גם העמידו את הנושא של לא רק במי אתה בוחר מי המועמד, אלא גם היה משאל כזה שבא ואומר, האם אתה רוצה שהחוקה של המדינה שלך תתוקן כך, שאסור יהיה לעשות הפלות, מותר יהיה וכולי, וראית שזה דוחף אנשים, אפילו בקנטקי, מדינה סופר דופר שמרנית, okay. המשאל העם הזה עבר, בוורמונט שהיא זה, במישיגן שהיא מדינה מתנדנדת, אז הסיפור של הפלות הוא לא דחף רק את הנשים, כן, okay, ברור. הוא דחף גם הרבה גברים. טל שניידר, תודה רבה לך על הדברים האלה, להתראות. תודה, ביי. ביי. במקביל האירועים הפוליטיים אצלנו נמשך שלב העדויות במשפט נתניהו, בבית המשפט המחוזי בירושלים, איתנו בעניין הזה מתן וסרמן, הכתב המשפטי של העיתון מעריב, שלום מתן. תורם, תורם, יבוא לך ולצופים. אז אתה יודע, אנחנו כולנו כאן מדברים על מסע ומתן קואליציוני ובחירות והקמת ממשלה וכו', אבל לרגע שכחנו שיש גם משפט קטן שמתנהל נגד ראש הממשלה מיועד, תיק 1000, מה חדש היום? כן, ככה אמרת וציינת את זה יפה, גם מתנהל משפט, ואפילו השבוע זה היה שבוע מלא של דיונים, 3 ימים מלאים, הם לא פחות מ6 דיים. אז קודם כל, כאמירה כללית, אנחנו באמת נמצאים באיזשהו מצב ייחודי. זאת אומרת, לא היה מצב במדינת ישראל בעבר שראש ממשלה, לא רק שהוא תחת כתב אישום, אלא הולך להיות מכהן תחת כתב אישום, בעוד המשפט מתנהל, במקרים אחרים אנחנו זוכרים, התפטרויות, יציאה נבצרות וכו'. ככה שהמצב הזה באמת מצב ייחודי. ככה באופן פרטני, מבחינת השבוע הזה, כמו שאמרתי בהתחלה, היה שבוע מלא בעדויות, הוא נחלק למעשה לשניים, כולו עוסק בתיק 1000, מה שנקרא תיק המתנות. מן הצד האחד הביאו עוד אנשים שיכולים להעיד מהצד של ארנון מילצ'ן, כיצד התנהלה שיטה שקשורה לאותם סיגרים, שמפניות ואפילו ארוחות. היום אנחנו רואים את החלק הראשון, שמענו את עדותה של שרה שוחט, שהייתה מנהלת את הכספים של ארנון מילצ'ן בישראל, ומספרת על זה שהיא באופן אישי מרקרה את אותם הוצאות שהיו קשורות
לבני הזוג, מתוך הבנה שארנב מילצ'ן רוצה לדעת כמה סכומים באמת יוצאים לטובת אותם מוצרי צריכה. החלק השני של היום עסק באדם שהוא בעל חנות של משקאות, שהיה לו קשר אישי לחברים הדס קליין, העוזרת של מילצ'ן, והוא סיפר שבניגוד לקבלות ספורות אותם הציג עמית חדד, עורך הדין של נתניהו, הוא זוכר מקרים רבים וארגזים ככה רבים של שמפניות שעברו מהחנות שלו לטובת הצרכים של הדס קליין, שבתום של דבר, על פי הטענות בכתב האישום, הגיעו לטובת בני הזוג נתניהו. כן, אז בעצם מדובר ביותר בעדויות של מעגלים היותר רחוקים של תיק 1000. מתן וסרמן, אני רוצה להודות לך על הדברים האלה. תודה רבה. תודה, תודה. בואו נחזור עכשיו למסע ומתן הקואליציוני והקרבה לתיקים. שלום וערב טוב לחבר הכנסת שלמה קרעי מהליכוד. ערב טוב יובל, לך ולצופים. אז אנחנו שומעים עכשיו את המצד ממליצים אצל נשיא המדינה הרצוג, אבל במקביל ראש הממשלה מיועד נתניהו כבר מקיים מגעים קואליציוניים, ויש גם דיווחים על התקדמות משמעותית. האם לדעתך נתניהו, הליכוד, יצליחו להרכיב ממשלה עד שבוע הבא, כמו שנתניהו שואף? להערכתי כן, אני מקווה מאוד גם שברגע שנתניהו יקבל את המנדט ביום ראשון מהנשיא, הוא מיד יוכל להשיב לו, עלה בידי להרכיב ממשלה. הכיוון הוא באמת להרכיב ממשלה בהקדם האפשרי כדי לא להשאיר את הממשלה, את המדינה בידיים של הממשלה המופקרת הזו רגע אחד מיותר. השותפות הקואליציוניות כולן בדעה אחת שכך צריך לעשות ולשם חותרים. אני מאמין שזה יקרה בקרוב מאוד. אז רגע, תן לי רגע להבין משהו מעניין שאמרת. אתה אומר כשנתניהו ייפגש עם הנשיא והנשיא ייתן לו את המנדט, נתניהו מתכוון כבר להגיד לו, עלה בידי, ואז תוך 48 שעות להציג כבר את ההסכמים הקואליציוניים? אני מעריך שכך יהיה. אני מקווה מאוד שבאמת נגיע לזה. יש לנו עוד כמה ימים, עד יום ראשון, לקבלת המנדט. והערכה שלי ש... באמת, תראה, הבנה שלי שכל השותפות בדעה אחת לא משאירים את הממשל, את המדינה בידיים של לפיד, ליברמן, בכל החבורה הזו רגע אחד מיותר. ולכן זה מתבקש שכך נעשה, שברגע שנקבל את המנדט נוכל לומר עלה בידי. לא לחינם מתנהל כבר מסע ומתן קואליציוני בימים האחרונים, והוא בשלבים מתקדמים. אתה יודע, היום פורסם שאיך נאמר, לממשלה החדשה בראשותכם, בראשות הליכוד, יש תיאבון לא פחות גדול מהממשלה הקודמת, ביחס למספר התיקים בממשלה. שר אחד על כל שני חברי כנסת. לא הגזמתם? אולי בעניין הזה הייתם צריכים לגלות פה קצת יותר אחריות? קודם כל, כל מסע ומתן, כל הרעשי הרקע והסחרירים שיוצאים, אני לא הייתי מתרשם מהם. אבל אי אפשר להתעלם מזה שהממשלה הקודמת, 28 שרים על 57 חברי קואליציה, בעצם יצרה כאן תקדימים שלא היו כאן אי פעם בכל הנושאים. אז רגע, יצרה תקדימים, אז אתם יוצרים תקדים, אתם ממשיכים עם התקדים הזה, או שאתם מתכוונים להיות יותר צנועים נגיד? תראה, אני לא חושב ש... עוד פעם, אני לא יודע, אבל אני לא חושב שנקים, זאת אומרת, שיהיו כאן שרים מעבר לשרים הקיימים. אנחנו בטח לא נסגור משרדים עכשיו קיימים, נשתמש במה... להערכתי אנחנו נשתמש עם מה שיש, אבל שוב, אני בנושא הזה לא נמצא בחדרי המסע ומתן, ואני לא יודע להגיד לך, אבל מה שחשוב זה לא מספר השרים, או עוד שר אחד, או פחות שר אחד. מה שחשוב כאן, שיש כאן ממשלה... שהפקירה את הכל, הביאה, עשתה נזק כלכלי עצום. טוב, אבל חבר הכנסת שלמה קרעי, אנחנו כבר לא, רגע, אנחנו כבר לא בקמפיין בחירות, אז אתה יודע, אפשר כבר לעזוב את הממשלה הקודמת, ניצחתם בניצחון מאוד מרשים, מכובד, תסתכלו עכשיו קדימה. אני רוצה לשאול אותך לגבי פסקת ההתגברות, זה איזושהי מחלוקת עדיין שקיימת בתוך גוש הימין. נתניהו תחילה לא ממש רצה לקדם את זה בהסכמים הקואליציוניים. להבנתך, האם הנושא הזה סגור? האם תהיה פסקת התגברות ברוב של 61 חברי כנסת? קודם כל, זה דבר מתבקש ביותר. פסקת התגברות זה דבר שכולנו דיברנו עליו לאורך כל התקופה האחרונה, בטח בשנה וחצי, בטח בקמפיין הבחירות שלנו. לטעמי גם פסקת התגברות זה לא דבר שהוא, זה לא העיקר, זה כלי להחזיר את השלטון לעם באמצעות נבחריו.
בסופו של דבר הציבור הצביע, אמר את דברו בצורה מאוד מאוד ברורה, 64 מנדטים למחנה הלאומי שיחזיר את השלטון לעם, יחזיר לו את הביטחון, יחזיר לו את הגאווה הלאומית, יחזיר לו את המדינה היהודית שבגץ אפשר להכניס חמץ בפסח לבסיסי צהל. באמת, את כל מה ש... את כל התאו ובואו שהממשלה הזו עשתה בגיבוי ובשיתוף פעולה כזה של... גם של בגץ, העם רוצה שינוי, העם רוצה שיחזירו לו את הכוח, העם רוצה את המדינה שהיא תחזור לידיים שלו ולא שתהיה בידיים של אנשים שלא נבחרו על ידו. כן. וזה בסופו של דבר מה שחשוב, שהעם, שרצון העם יתממש, שהמילה האחרונה תהיה של נבחרי הציבור ולא של מישהו אחר. אוקיי, לסיום, חבר הכנסת שלמה קרי, בקרוב נקרא לך השר שלמה קרי? בוא נשאיר לנתניהו להקים את הממשלה, אני יכול להבטיח לך שהממשלה שהוא יקים תהיה הממשלה הטובה ביותר שהייתה כאן אי פעם, אני מאוד מקווה ליטול בחלק משמעותי, ונחכה ונראה. איזה תיק? אני אמרתי, בוא נשאיר לנתניהו את העניין הזה. אני סומך עליו שיעשה, שישים אותי בתפקיד, שאני אוכל לשרת הכי טוב את מדינת ישראל. חבר הכנסת שלמה קרי, הליכוד, תודה רבה, ערב טוב. תודה יובל, ערב טוב. להתראות. זהו, זה עד כאן את הכתבים לערב זה, אבל אל תלכו לשום מקום, אנחנו ממשיכים מיד עם המוסף היומי, מעברון קצר, ואנחנו חוזרים.